сейчас будешь помогать, конечно. Как же без тебя? Ягеля до 4000. Становятся на ноги наши дети, растут здоровенькие, крепенькие. Чтобы мы еще не первый раз встречали здесь, в этом месте, наш замечательный праздник, давайте выпьем. Господа, я заочно. Господа, наилучшие пожелания всем, день независимости, детям, взрослым, всем. Кто вы? Я Игорь. Тренер по шахматам. Вот. У меня аллергия. Ну давайте. Говори. Можешь некрасиво говорить, не слушай. Мы делаем на огонь, на Йом-Ацмаут, митцва для холамон баса. Это что такое? Мизра хаксамех. Чтобы у нас был мир, чтобы все было хорошо. Борь. Боря. Ну говорите. Говорите. Что хотите? Дай дедушке в руки вот два шашлыка. Вот говорил, кушай так, да. Держи. Назовите, пожалуйста, себя, скажите, ну, пожалуйста. Меня зовут Александр Бенецов. Кто вы? Я координатор Иерусалима, Лода, Байтшемеша и так далее. А на выборах партия, ты его не видела? Скажите что-нибудь. Я поздравляю всех с праздником. אני מברך את כולם שבאו לכאן ואני רוצה להזמין לבמה את השרים של ישראל סופה לנדבר שר התשתיות עוזי לנדאו שר לביטחון פנים יצחק אהרונוביץ' ושר החוץ אביגדור ליברמן יושב ראש המפלגה על שיר אחרים הקולות קוראים שיר כל השירים ירושלים ועונה העיר כל רחוב וקיר נקרקים בשיר מול השמיים יום ולילה אותו השיר בוקר השיר הנה תוקרה
כל האנשים, שרים וחברי כנסת שנמצאים על הבמה, רוצה להגיד תודה לכל הפעילים שלנו, לכל החברים שלנו, שבאמת יודעים להתגייס ברגע הנכון, וזאת אולי המפלגה היחידה שיש בה את הרוח, אותה רוח של הלחימה, אותה רוח של החברות שאין בה בשום מפלגה אחרת. אני שמח שאנחנו מתכנסים פה ביום עצמאות, פעם שנייה יוצא לנו לחגוג ניצחון. באותו קרב עיקרי שאנחנו מנהלים כרגע לירושלים, גם שם אנחנו ננצח. אני בטוח שבעזרת כל החברים שנמצאים כאן, אנחנו יכולים להוביל את המאבק הזה, אנחנו יכולים להיות באמת הגרעין הקשה של כל אותם יהודים בכל העולם, לא רק תושבי ישראל, אלא גרעין קשה של כל היהודים בכל העולם, אשר נלחמים ואשר ינצחו באותו מאבק שאנחנו מנהלים כרגע לירושלים. אני רוצה עוד פעם להודות לכולכם ולהגיד חג שמח ותודה רבה על הכל. תודה, חג שמח. יד נעשה ארץ ישראל, תולגה עדינגים, ירוסלם. יום ולילה, יום ולילה, יברי סודבויו каждый день играет. יום ולילה, יום ולילה, יד נעשה עוד שבי ירושלים, קרובי סלוזי, קורס לקורם, ירושלים. Ну что?